שלום חברים, והיום הגעתם לעוד סרטון של אדיר משחק בסלפינג דוגס. והיום אנחנו סתם נשחק. ניקח מכונית איתנו. אז חבר'ה, אני רוצה לבשר לכם בשורה שהיא לא כל כך טובה. גם אני לא שמח שהיא קורית, אבל לצערי הסרטונים שמהיום אני יכול לעשות הם רק עד 15 דקות. אתם קולטים? 15 דקות בלבד. אתם יודעים כמה זה מעציב אותי? אני רוצה להראות לכם את כל מה שאני עושה. במקום זה אני מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ ולא יצא לי לעשות את זה. אז אני ממש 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 מצטער. ממש. מי אתה? אוי, קלגאו. יאי. ביי ביי. 450 שקל. סתם 42,450. או שאני טועה, אני לא כל כך טוב בחשבון. ואנחנו ניסע לנקודה שאנחנו צריכים להביא את המכונית הזאת. פאק. איך לא נדפקתי במכונית ההיא לעזאזלה? רגע, כל דפיקה עם המכונית הזאת זה מוריד לי כסף כאילו. כל דפיקה שאני דופק את המכונית הזאת זה יורד לי כסף מזה. מפה? לא מכיר את הדרך הזאת. כן, אני מכיר. יש! בייבי. הצלחתי. כמה כסף קיבלתי? תראו את הנקודה הזאת. תראו. סתם. טוב. וואי, זאת התחנה הכי אהובה עליי. קבלו מה אני עושה לו. תראו. נניח אני בוחר לקחת אותו. תראו. לא, אי אפשר. אין פה עובדים לעזאזל. אפשר לבוח פה אנשים על ידי מכונות כאילו קוליות כאילו. אבל ממש קוליות. מה זה? פאק. זה לא שאני מפחד ממך כאילו. וואי. כל רגע מתחמק. נו, פאק. יש לכם פה כסף? הם מחביאים פה אוצר. אין לו קוד, כן? יש 10,000 שקל בלי קוד. גם קודם אני יודע לפצח, אבל אני רוצה להזכיר אתכם במשחק. סומו. פום. שפאו. פאק. לה. יש. חשבתי שלא יהיה לי כבר סיכוי לתפוס את המכונית הזאת. טרן מתקשרת אליי. טרן זאת השוטרת כאילו. פאק יו. לא, מה אני רואה פה? חייב את המכונית הזאת. אתם יודעים כמה המכונית הזאת שווה? קבלו אותה. תראו איזה מהירה היא. זאת המכונית הכי מהירה בסלפינג דוגס. כדאי לכם להשיג אותה ולשמור אצלכם במחסן. אפשר לשמור פה במחסן, כמו GTA.
אתה פשוט נוסע איתה עד הבית, מוריד אותה ליד הבית, צמוד לדלת של הבית שלך, אתה הולך לישון, בבוקר אתה קם, אתה הולך למחסן מכוניות פה, ואז אתה נכנס לשם ויש לך. מה זה פה? כלום. מעפן. Oh yeah, baby. Oh fuck. Yeah. Oh. נו, מה רציתי בסך הכל? יש! יש! זה מה שרציתי, לעוף מעבר על הדגל הזה. כאילו, לרדת לבור, לעלות עד הבור השני. Oh yeah. אופנוע. טוב, האופנוע כרגע במצב טוב יותר מהמכונית המאפנה הזאת, כי זאת המכונית טובה, אבל פה אין מוסך, כאילו. אתה לא יכול לשים למנוע 400 או משהו. 2000 או משהו. אז זה בסה. הנה בית המלון שלי. אני גר פה איפשהו. איפשהו אמור לי להיות פה בית. לא. בהמשך יהיה לכם הרבה בתים. מלא בתים. יהיה לכם גם בית פה, אתם רואים פה את המלון הזה? הנה זה. זה? יהיה לכם בית גם פה. פה זה יהיה הבית שלכם בהמשך המשחק. בהמשך המשחק אני לא רוצה להרוס לכם את המשחק, אז אני סתם משחק. בצלם סרטונים שאני סתם משחק. Shut the fuck up! מה זה פה? מה זה פה? מה זה פה? נראה לי שפה זה תחנת משטרה. איכשהו נראה לי שכן. מה זה? מה זה? בלי בושה שמים פה עיר שלם. הוא חטף לו את התיק או שאני מדמיין? הוא חטף לו את התיק. בואי נא. הוא חטף לו את התיק, פעם ראשונה שאני רואה דבר כזה בסלפינג דוגס. חנה. דביל אחד. אתה חושב שחטפת למישהי תיק? והיא תגיד hurt me ושהאדיר בסביבה היא לא תקבל עזרה? נראה לך? איפה אותה האישה הזאת? הלכה, עכשיו התיק שלי. תיק של בנות לא שווה לי. בוא נשדוד פה מישהו. אתה. שפאו. ביי. חטפתי לו את התיק. מה זה אמור להיות פה? מצפצת ימי או משהו? סתם. איך יכול להיות? מה? מה? Shut the fuck up! מה יש לך? את אותה אישה שגנבו לה את התיק? סליחה לרעש. סליחה על הרעש של הילדה, סליחה. אישה מעשנת סיגריה
היא לא מתביישת לעשן אישה, אישה! אישה לא גבר, אישה! לא מתביישת. תגיד לי אתה, היא לא מתביישת? משרד נחמד. למה כיסאות פה לא זזים? למה? שמישהו יענה לי למה הכיסאות פה לא זזים? אויה. פה. אתה בא נגדי מכות? בוא. יו. הוא אשכרה רץ עם הילד על הבטן, כאילו הוא נפצע. הוא נפצע באמת. למה אתה מתכוון לרוץ ככה עכשיו? אנשים יחשבו שאתה משוגע, יזמינו משטרה. מכונית. מכונית יפה, בטח מהירה. מכונית יפה, בטח מהירה. אישה נוהגת במכונית כזאת יפה? את מחללת את השם של המכונית. המכונית כל כך יפה המכונית כזאת שמנה. לא יכול להיות. מכוניות ספורט הם לא שמנות, נקודה. בחיים לא ראיתי באוטובוס כזה. shut the fuck up! שלום, אתה יכול לצאת מהאוטו? אוטו יפה. אוטו יפה יש לך. תודה אבל. יואו! איזה אוטו טוב! נראה לי זה אחד הפרארי האלה. האדומות והכתומות. עם הגג הנפתח. אבל אי אפשר לפתוח פה את הגג. מה זה? אני עובר ממקום למקום כמו ספיידרמן. מה זה? טוב חבר'ה, זה היה עוד פרק של אדיר משחק בסלפינג דוגס. נתראה בפרק הבא, אז יאללה ביי.